ההפרדה בין אהבה להאחזות היא מאוד קשה, הם שניהם מאוד מעורבבים אחד בשני, מאוד קשורים אחד לשני, גם האהבה והאחזות יש משהו שמעורבב ולכן קשה מאוד לשים לב. אבל למה זה חשוב לנו לאהוב בלי לאחז? כי האחזות היא משהו שגורם לנו סבל נוראי, שאנחנו לא יכולים בלי, שזה מגדיר אותנו, כשאנחנו מאבדים את זה, אנחנו נורא נורא סובלים. וגם אם אנחנו לא מאבדים, אנחנו בלחץ לאבד את זה. ולא מדובר רק על רמה, על אהבה רומנטית, שהיא כמובן, בה האחזות היא הכי חזקה, אלא בכלל על אהבה להורים ולילדים ולחברים. אז דבר ראשון שאנחנו צריכים לשים לב, זה לראות את האחזות. אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים להאמין שזה חלק מהאהבה שלנו. שאנחנו נורא אוהבים, שכשמישהו מת אנחנו בוכים, בגללו, לא על עצמנו שאיבדנו משהו יקר. אנחנו נורא רוצים להאמין בדבר הזה. אז לכן, התבוננות ומודעות לראות את האחזות שלנו, היא כבר עושה את ההפרדה. רק מה זה מכאיב? אבל עדיף הכאב הזה. אז להתבונן ולראות שאני קודם כל רוצה שהאדם האחר לא ימות אף פעם, כי אני צריך אותו. דבר שני, אני רוצה שהוא לא ישתנה, כי הוא טוב לי ככה. אז אסור לו להשתנות, לגדול, למצוא אנשים אחרים, ללכת לכיוון אחרים, כי זה מאיים עליי. זה מאיים על מה? מה שאני מקבל ממנו, אני רוצה ממנו הערכה. אני רוצה שהוא יחמיא לי ויעריך אותי, וממנו אני ארגיש שאני גדול, שאני בעל ערך. זאת אומרת, הערך שלי הוא קשור למשהו באדם האחר. כשאני רואה את זה, אז כל החלקים הם חלקים שקשורים לאחזות. אהבה אמיתית, היא לא קשורה לזה, אהבה אמיתית היא משחררת. בוא תעשה מה שאתה רוצה, תשתנה, תמור, תלך, אולי זה הזמן שלך ללכת. אני מאוד אוהב איך שאומרים אנשים בדת היהודית, כנראה היה כתוב לו, אלוהים רצה שילך היום, אני תקבל את זה, אני יכול להיות עצוב, אבל זה מה שהיה כתוב. אני נותן לו ללכת, אני משחרר אותו. האהבה היא משחררת, אני נותנת חופש. אז כשאנחנו רואים שאני לא רוצה לשחרר, כשאני רוצה שהוא לא ישתנה, כשאני רוצה אותו שלי, לידי, אז אני יודע שזה לא קשור לאהבה. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה היא שכשאני באחזות, אני לא רואה את האדם כמו שהוא. הרי הוא אדם נחמד, אני יכול להתאהב במישהי, סתם בחורה נחמדה, גר ברחוב הרצל. אני שם אותה כאן למעלה, ואני מתייחס אליה כאיזה נסיכה, אז אני לא רואה אותה בכלל. אני רוצה שהיא תהיה איתי, שתיתן לי כל מיני דברים, שיתרום לערך שלי, להרגשה שלי, לשמחה שלי. היא בכלל כלי, אני בכלל לא רואה אותה, אבל מה אנחנו אומרים? אני אוהב אותה כל כך, אני לא יכול בלעדיה, אתה מסתובב סביב הבית שלה. אתה אובססיבי, אתה קורא לזה אהבה. אז בוא נקרא לזה בשם האמיתי, זה האחזות, זה רק קשור לצורך שלך בחיזוק העצמי, למילוי החלל הפנימי, בין זה ואין אהבה אין כלום, אהבה זה משהו אחר. אז כשאנחנו רואים את זה נכוחה, אנחנו יכולים קצת לעשות הפרדה. ולהישאר עם המקום של אהבה, ולהבין שהאחזות היא קשורה למשהו אחר, לאגו הפגוע שלנו, לחור שיש לנו בפנים, זה חסר לנו ערך עצמי, ואף אחד לא ייתן לנו את זה. אף אחד לא ייתן. כי אנחנו רואים שהכל הוא בהשתנות, גם אם אני הבן אדם הכי מצליח בעולם, כולם אוהבים אותי, יש לי עכשיו מיליון איש שמקשיבים לוידאו הזה, ומה אחרי? אני סוגר את הוידאו, ועכשיו מה? יכול להכין לעצמי טוסט, ואיפה כל הערך העצמי שבא מזה? נעלם. אני צריך להיות עם הערך העצמי הפנימי האמיתי, שזה מה שקורה לזמרים ואנשים שכל העולם אחריהם, ואז הם מסיימים את ההופעה, הולכים לחדר, הם עוד אדם בחדר במלון אוכל טוסט. ואיפה כל הערך העצמי שבא עם בחוץ? אין אותו. אז הערך העצמי צריך לבוא מבפנים. זה משהו שצריך לפתח את הזכות לערך העצמי מתוך כלום, מתוך זה שאני סתם כאן. אם אני מקבל את זה ממישהו אחר, אז אני נאחז בו, אני נאחז בו, אני סובל. זה לא רק שאני סובל כמו שאמרנו, אני גם לא רואה אותו בכלל. לכן כשמישהו הוא אובססיבי אליך, אתה באמת לא מרגיש נאהב. כולנו יודעים את זה, אתה לא מרגיש נאהב. אתה מרגיש שהוא רוצה ממך משהו, אתה לא מרגיש שהוא רואה אותך בכלל, הוא חושב שאתה נסיך. אני לא נסיך, אתה אומר לו, אני סתם בן אדם, מה אתה רוצה ממני? כי הוא רוצה ממך. הוא לא באמת אוהב אותך, הוא אוהב זה משהו רך. אני אוהב אותך, תעשה מה שאתה רוצה, אני פשוט אוהב אותך. וואו, איזה כיף. אז קשה לנו לעשות את ההפרדה, אבל זה חשוב לעשות את ההפרדה, להסתכל באומץ ולראות כמה אנחנו באמת נאחזים, ואם אנחנו יכולים להבין שהאדם אחר הוא ישתנה, והוא לא זה שצריך למלא את הערך העצמי, אני צריך למלא את הערך העצמי שלי. אז התבוננות,
מוכנות להתבונן במקום הזה. ולא להגיד, אני כל כך אוהב את ההורים שלי שאני לא אוכל לחיות בלעדם. לא, אתה נאחז בהורים שלך. כי זה טבעי, ההורים שלך, המצב הטבעי זה שההורים שלך ימותו לפניך. זה המצב הטבעי. אוי ובוא אם אתה תמות לפניהם. אז ההורים שלך יום אחד ילכו. וזה שאתה מת מפחד מהרגע הזה, וזה שאתה מרגיש שלא תוכל להמשיך לחיות, זה אחזות. האהבה הזה יום אחד צריך לשחרר אותה. אולי יש עצב, יבוא עצב. כן. אבל גם הוא יהיה ברובו לגבי לך, הפחד שלך מהמוות שמתגבר כי המוות קרוב לך. קצת הוא קשור לאהבה. אז אנחנו, אם אנחנו מסתכלים נכוחה, אז אנחנו יכולים לעשות את ההפרדה, להישאר יותר עם החלק של האהבה, להוריד את האנשים שאנחנו מעלים אותם על נס, להסתכל עליהם ולראות אותם אנושיים. אז וזה ייתן לנו פחות סבל, כי אנחנו עכשיו מוכנים להרגיש את ההשתמדות ולקבל את זה שהכל בא והולך, ושום דבר הוא לא ייתן לי את הערך שאני צריך לקבל. אני צריך לתת לעצמי את הערך הזה. ויש לי אותו, אני רק צריך לראות אותו. שיהיה לכם יום.